תלמידים, השיעור מתחיל. בוקר טוב, המורה! בוקר טוב, תלמידים. אתם יכולים לשבת. המורה. כן, עידן. נראה לי לא מבינים כל כך מה קורה פה, אנחנו יכולים להסביר? כן, כדאי, אבל בחוץ שלא תפריע לשיעור. אוקיי. כמו שאתם יודעים, החופש הגדול עומד להסתיים וכולם הולכים לחזור ללימודים. אז גם אנחנו חזרנו לבית הספר ליום אחד, כי אנחנו הולכים לחיות כמו תלמידים במשך יום שלם. אבל החופש הגדול עוד לא הסתיים, ולכן אני מאוד מתרגש לספר לכם שביום ראשון הקרוב החנות פופ-אפ של אינדה נפתחת. כן, היא חוזרת ובגדול, ועכשיו על המסך אתם יכולים לראות בדיוק איפה ומתי. החנות תחכה לכם ברמת גן, בקניון עזריאלי איילון, מיום ראשון הקרוב עד יום שישי כל השבוע. אז צלמו מסך, שלחו לחברים ומשפחה ותגיעו להתחדש. כל המוצרי אינדה יחכו לכם בחנות, מהאוזניות, לכובע אינדה, לחולצות החדשות, ואפילו הערכת חזרה לבית ספר החדשה של אינדה, בהשקה רשמית שכוללת תיק אינדה, קלמר, צידנית אוכל ובקבוק. אבל עכשיו נראה לי שהשיעור הראשון כבר התחיל ואני מאחר, אז קדימה, ביי. אז תלמידים, מי יודע את התשובה? אני יודע. המורה, זה 729. רגע, המורה, זה לא שיעור היסטוריה? זה כן? אופס. מה שיעור היסטוריה? זה משעמם. זה לא סתם היסטוריה, זה ההיסטוריה של יוטיוב ישראל. אז תלמידים יקרים, עד כמה באמת אתם מכירים את יוטיוב ישראל? מכירים טוב. טוב מדי. ליאור נולד שם. אני מהחלוצי. אז אין כיף כמו לפתוח יום לימודים עם בוחן פתע. לא יכול, אני עם הרגל, אני לא יכול מבחן בטא, זה גם מפתיע. כל אחד מכם מקבל לוח, אתם תענו בזוגות, והזוג שיענה על הכי הרבה שאלות נכונה, יקבל נקודה. ובסוף היום, הצמד שיקבלו הכי הרבה נקודות בכל השיעורים שיהיו, יזכו לתואר התלמיד המצטיין. אנחנו. אז קדימה, בואו נתחיל. שאלה ראשונה, מה השם של חבורת הוולוגים הראשונה שעשתה סרטונים ביוטיוב ישראל? תרשום. ממי, תקשיבי, יש את... אני לא באמת טוב בזה. רגע, בעולם או... לא, בישראל. בישראל, ביוטיוב ישראל בלבד. לא, בחול. הוא לא הבין את הקונספט של השאלון. סיימנו. סיימנו, המורה. אני סומך על גביז. כולם סיימו? קייס! יאללה, קיסר תתחיל. מיי וייב. וואלה, האמת שזה גם התשובה שלנו. רק הפוך. מאמי? כן. אנחנו צדקנו, זה מיי וייב. מה, רק אנחנו טעינו, זה מיי וייב! כמובן שכולכם צדקתם, וזו התשובה הנכונה. זו הווילה שסרקה לי זו. איפה הוא? כולכם מקבלים נקודה. נעבור לשאלה השנייה. איזה משחק היה טרנד ראשון ביוטיוב ישראל? את יודעת? למרות שבינינו, זאת לא התשובה הנכונה. אבל אתם לא מספיק זקנים כדי לדעת את זה. גבי, אתה לא הסתרת את הלוח טוב. המורה הוא מרמה. המורה הם מפריעים, תני להם הפרעה בבקשה. לא, הוא העתיק ממני. מה זה ממני? מאיתנו. מאיתנו! סיימתם? כן. כולכם? אז קדימה. אני רוצה לראות את הסולטיז ראשונים. אני מוכן להיות קדימה. ראשון, כי התשובה היא לא שלי. הוא העתיק! וואו. הוא העתיק ממני! התשובה שלנו זה קלאש רויאל, אינדה קלאש, אינדה יש. אז תקשיבו, אנחנו רשמנו גם קלאש רויאל או GTA. אין עוד, תבחר אחד. אבל GTA היה טרנד מאז ומתמיד. אם אתה שואל אותי, אז היה את Call of Duty ובטלפילד, לא, אבל ואז זה לא עברנו ל-CSGO. טוב, לא להתחכם, חבר'ה, קלאש רויאל זה הטרנד הכי גדול הראשון שהיה. רגע, מה אנחנו, ממי? זה לא היה ברור? ברור שקלאש רויאל, נו מאמי, באמת. גבי, הראה לנו את הלוח מול העיניים. הנה, היא אמרה שהוא העתיק. אני מתנצלת, אתם העתקתם ולכן חצי תשובה נכונה. יאללה, בסדר, יאללה. אוקיי, ממשיכים לשאלה הבאה, שאלה מספר 3. קדימה. כמה סאבים יש לערוץ היוטיוב של שוגר זזה? וואו. בוא נסתכל, מנסה להעתיק. בכיף, אני ממש רציתי להעתיק מהם, אבל אין מה להעתיק. הנה, תעתיק, זה ריק. אתה לא רואה שזה ריק?
מה אתם, הם מנסים להעתיק. גבי וליאור, אתם הראשונים. אנחנו עשינו 350,729. עשינו 320,000. אנחנו עשינו 338,000. אנחנו הלכנו על מספר רנדומלי לחלוטין, שמץ שמושג. נו. 326. אז יש לנו מנצח, אוקיי. ומי שהכי קרוב ל-325 מקבל נקודה. המורה, אין מצב שהיא לא רימתה. שובל ואורי מנצחים. אין בעיה. שאלה הבאה בבקשה. באיזו שנה שר קליזו נראה לאחרונה ביוטיוב? וואו. אני בודק אתכם עכשיו. יש תשובות? קדימה, אביתר וקיסר. להראות להם? אז 2022, כי אני עושה לייב של פורטנייט. אתם לא יודעים. התשובה שלנו זה 2020, בקורונה הוא העלה סרטון. האמת שגם התשובה שלנו זה 2020. הוא העלה שם סרטון בערוץ לא מאי וייב, יש לו גם שר קליזו, וזה מתי שהוא העלה את זה, ממה שאני יודע. אז אנחנו התבלבלנו, כי אנחנו ידענו שיש לו לייבים, כתבנו 2020 לייבים ביוטיוב גם. אז התשובה הנכונה היא 2020. כל הכבוד למנצחים. רגע, בואו. 4 שנים זה 21. שר עשה ערוץ של פורטנייט שיש לו 16,000 סאבים מסתבר, הוא עשה שם לייבים, פעם אחרונה שהוא עשה, אבל היה ב-2021. בגלל שהם ידעו שזה לייבים בפורטנייט, חצי נקודה לכל אחד מהם. היידה ליאור, חצי נקודה, אנחנו ניקח את זה, ליאור, אנחנו ניקח את זה. אנחנו ממשיכים לשאלה החמישית. כמה צפיות יש לסרטון הכי נצפה של נונסטופ גיימינג? אתה חייב לדעת את זה, זה ליאור. לא זה ערוץ שלו. אתה יודע את זה, כן. אני רק אגיד להגנתי כי זה מצחיק, אבל אני לא מסתכל כל יום. אני לא באמת יודע בדיוק, אני יודע את הטווח, כן. יאללה, יש לנו תשובה. יש לנו תשובה. כן, יש תשובות? למיטב ידיעתי, כן. 2.3 מיליון. אוקיי. היידה. אנחנו רשמנו 2-3. תודה רבה. אז אני אגיד שאנחנו הלכנו אותנטי, כן. וכתבנו 1.8, סליחה ליאור. זה בסדר. לא, כי 1.8 זה לא הרבה. רגע, אינדה ואילי, מה אתם עשיתם? אז אני רוצה להגיד שאני יודע את התשובה, כי אני פעם השוויתי עם ליאור, הוא לא זוכר את הסרטונים הכי נצפים שלנו, אז התשובה היא בערך 2,300. אבל אני לא מאמינה שאף אחד לא ידע את התשובה. למה, מה התשובה אז? 2.4. אז הפעם אף אחד לא מקבל נקודה. זה היה אמור להיות כל שלנו. עוד שובל ואורי לא מקבלים, סבבה. שאלה אחרונה וחביבה. באיזו שנה היה ריוויינד יוטיוב ישראל האחרון? אני יודעת. את יודעת? לא הייתי בתקופה הזאת. קודם כל זה היה ממש מזמן, וזה מטורף כי אין את זה יותר, זה ממש מבאס, זה היה סיכום קליפ כזה של כל יוטיוב ישראל, וחבל שאני כן, תגיד לי אם אני צודקת במקום... נחשוף את התשובות? טוב, אז התשובה שלנו היא 2017. זה הפעם האחרונה, הייתי שם בקולנוע כזה, מצחיקול כזה, עם לבד, גלמוד. אתם בטוחים? כן. כי התשובה שלנו היא... 2017. אוקיי, אז אני אגיד... אני בתור ילדה הייתי מעריצה של יוטיוב, אז 2017. זכרתי שזה 2021, לא יודע למה, וזה יותר עשן כנראה. טוב, חברים, כפי שאתם רואים, יש תיקו. וואו, אוקיי. והשובר שוויון, מי שיהיה הכי קרוב לתאריך המדויק. יואו, זה אומר שזה ליאור וגבי וואו. נגד אורי ושובל. העיקר קרה לנו חדשים. טוב, מוכנים? מוכנים. יאללה, קדימה. יש לנו את זה. טוב, התאריך שאנחנו בחרנו זה 28/6. איך? אבל זה סוף שנה. איך אני אסכם את השנה באמצע שלה? טוב, אני הייתי שם, ואני זוכר שהיה לי שיער. עכשיו התגעתי... לא, זה חשוב, זה מה זה חשוב. כזה? מה, חבל לך על הזמן, אלביס. לכן, ה-15 בנובמבר. אז אני אעזור למורה, כי זה היה שובר שוויון. והתשובה הנכונה היא... 3 בדצמבר. טוב, לסיכום השיעור הזה, יש לנו מנצחים, ליאור וגבי. חברים, יש לכם רק נקודה אחת, יש עוד הרבה שיעורים, יאללה. הופה. טוב, הסתיים השיעור, יש לכם הפסקת 10 קצרה. נתראה עוד כמה דקות. טוב, הפסקת 10 מה בדרך כלל עושים? נראה לי אוכלים, לא? ליאור, יהיה פה אוכל עכשיו, אוכל, ליאור, אני אוהב אוכל! גבי, אני רעב! נו, מעולה, אז הבאתם אוכל? לא. מה זאת אומרת, לא? אז מזל שאני הבאתי לכם אוכל, גרסו. ווי, גרסון. שיהיה אוכל! אז חברים, כל אחד לוקח את הצידנית אוכל שלו, מיסטרי בוקס שהכנו מראש. טוב, אז חברים, לא לקנא לי, אבל כמו שאתם רואים, לי יש קופסת אוכל קצת יותר מיוחדת. וואו. אני רוצה כזה. אז אח שלי, זה הצידנית אוכל, זה בא עם ערכת בית ספר אינדה, שתהיה כמובן בפופ-אפ ובאתר גם זמינה. לא לקנא, עשיתי פלאג. טוב, מי ראשון? אני רוצה, כי אני ממש רעב. אני אפתח, וואו. אביתר ראשון.
אני סתם בצבע, קיבלתי עצם. טוב, אז לניקי יש אוכל, אבל לי אין. טוב, בוא נראה מה יש לקיסר. אני מת, אחי. מה, אתה מסתלבט? הוא באמת קיבל אוכל ואני קיבלתי עצם? אני לא מאמין שהביאו לו דברים. וואי, זה נראה... טוב, בוא נראה מה יש לגבי. יאללה, גביז. אני מתרגש. מה זה סנדוויץ'? מה זה סנדוויץ'? תראה מה זה. סנדוויץ' מגניב. וואו. מה יש בסנדוויץ'? סנדוויץ' טונה. באמת עידן? וואלה פינוקים, ליאור, מה אתה קיבלת? בוא נראה. הופקס! יש לי פה חטיף חלבון פרו, יש לי... כולם יודעים שאני מתאמן, אני הברנש הכי חזק ביוטיוב, מעריך את זה שחשבתם עליי, ואני איתם את החטיף, בוא נראה. מה זה, פרסומת? בוא, ממי, בוא נפתח אנחנו. טוב, אני קיבלתי קפה כראוי, כמובן. וקיבלתי קפה כראוי, כמובן. כן, ראינו את הדקדוקים שלך עם הקפה. טוב, אני בציידנית אינדה שלי, האמת שאני לא יודע מה הכינו לי הצוות, זה כאילו נראה לי הפתעה, כולם פה צוחקים, אני לא אוהב את זה. אני לא אוהב את מה שקורה פה, בוא נראה. ואני גם צוחק. מה זה? רוצה בננה! רוצה בננה! עידן, לפחות זה בריא. תקשיבו, זה לא הגיוני שהדבר הזה עדיין רודף אותי, זה מ-2000 ונראה לי 16, זה לא יכול להיות שזה עדיין בדיחה, ואני הולך להופעות וילדים צועקים לי את זה, את מודעת לזה, נכון? אני יכול להניע את הבננה? כן, ככה. כולם להגיב רוצה בננה. טוב, אחרונים, סולטיז. אוקיי, אז אנחנו לא כל כך צריכים את זה, כי אנחנו הבאנו דברים מהבית, בוא נגיד את זה ככה. הופה! קופסת סולטיז. תראו את זה. זה לא יוצא לחנויות, הקופסה הזאת, לעומת הזה שלך, אבל הבאנו לפה משהו שכן יוצא לחנויות, החטיף שלנו, ובואו, אנחנו ידענו שאתם לא תקבלו אוכל נורמלי, ולכן... רגע, איזה טעמים יש? יש פיסטוק, יש שוקולד... דובאי. מביאו שוקולד סולטיז מהבית. רגע, איזה... אימא'לה. זה הולך לצאת בקרוב, כל הפרטים אצלנו בערוץ. בואנה, רגע, זה אתם עשיתם את זה, אתם הסולטיז? אני עשיתי את המתכון. אח שלי, כיצרן ליצרן, אני מכבד אותך מאוד. חברים, תתמכו ביוטיוברים. תקשיבו, מקצוענים. יואו, זה טעים, אחי. זה טעים. אני אוהב את החלבי. טוב תלמידים, אנחנו עוברים לשיעור הבא, שיעור אומנות. רגע, מה אומנות המורה? זה אומר שאנחנו צריכים לעבור כיתה? אתה עדיין לא הבנת שאנחנו נמצאים בבית ספר יוטיוב? יש טרנזישן עריכה. טוב תלמידים, יש לי כאן פתקים, כל זוג יקבל פתק, מה שכתוב בפתק, כל אחד יצטרך לצייר. בסוף השיעור, תציגו את היצירה שלכם לפני כולם. הציור שיהיה הכי יפה ויצירתי, יזכה בנקודה. אוקיי. יאללה. וואי, מעניין מה יש בפנים, זה הצוות עשה. אנחנו ראשונים? לא, ליאור. לא, יש לי עליו וייב. זה? זה, יש לי עליו טוב, וייב. בסידיו. תודה רבה. וואי, מה ניקח? רגע. מאמי, אתה מציץ. אין דנדינו, סוף על הקטינוס. אני מקווה שלקחנו משהו שהוא קל. אתם לא צריכים לבחור, זה נורא נורא קל. זה להם אחד, מעניין מה יצא להם. חברים, שיהיה לכם בהצלחה. 30 דקות, התחלנו. יאללה, בוא נראה מה קיבלנו. מה זה מטורף? מה זה דפוק? עידן שוחה בבריכה מלאה בקרישי פליי בטן. גבי גבות מגלח את הגבות בעצם גדול. בעצם גדול לקראת הצטרפותו לשבט האוויר של האבטר. בן קיסר גדל בג'ונגל באפריקה עם האריות ומלמד אותם איך לחבק באהבה. איך מציירים דבר כזה? אביתר עוזרי שובר בטעות את הרגל במהלך טיול מיוחד. מבוסס על סיפור אמיתי. אז רגע, מה הטיול המיוחד? אין לי מושג. אנחנו צריכים לחשוב על זה. מה שצריך לעשות זה את מציירת, אני אומר לך מה לצייר. לא, ומה ממש זה, לא, אנחנו אני לא לא יודע נספיק לצייר. בזמן. תקשיבי, אם את צריכה... צריך לצייר ביחד. אוקיי, הנה, ביחד. נשמע שהם רבים שם. זה הפסד בטוח ובגללך. שמע, אתה יודע שבחיים לא הייתי בשיעור אמנות, גבי? ניכר. איך אינדה נראה? בוא נראה רגע. לך תסתכל עליו, אחי, תסתכל לו עמוק בעיניים. מה אתה עושה? הוא בודק את התווי פנים. תעשה לו חולצה של לינדה אולי, תעשה לו גם את הלוגו בחזה, תעשה לו את הלוגו בחזה. בלי חולצה. אם מילי מציירת את אביתר כמו שצריך וכולם מזהים אותו, אני קונה לה סושי. מאמי, אבל לא רואים את הרגל אם אתה עושה לי ים, מה לא, קשור? תעשי רגל על גבי הים. אבל איפה אני אצייר את זה, אבל לא מאמי? בים, אבל איפה אני אצייר אותו? על הים! השיטה, חברים, זה לסמוך על אורי ולראות מה היא עושה. עכשיו זה מתחיל לראות כמו גבי. אמרתי לך, תסמוך עליי, אני יודעת איך לצייר. הוא גדל בג'ונגל באפריקה עם האריות. מה שאומר שעכשיו צריך להתחיל לצייר את האריה עצמו. גבי, בואנה, מה אתם מציירים שם? אני מצייר דשא. דשא? זה מה שהוא עושה, מצייר דשא. ליאור וגבי, הציור שלכם נראה זוועה. אתה לא יודע כמה אתה צודק. יש לנו תקלה. אני אומרת אין לך. מקום לרגל של אביתר, והיא נבלעה קצת בים, אז אנחנו צריכים איכשהו לעשות פה כריש שבולע לו את הרגל. תעשה לו פה את הלוגו רגע. זה נראה ככה, לא קצת? חברים,
נשארו 5 דקות לסיום. מה 5 דקות? יואו, אני מרגיש במאסטר שף. יש לנו 5 דקות לתקן את זה, מה דואגת? ליאור, הם לא יבינו מה אנחנו עושים. ליאור, מה אתה עושה? אני אומר שיהיה בסדר! ליאור, הם לא... ובתור בן אדם שצייר שמיים בדשא, אין לך זכות דיבור! זה מזעזע, זה גם הכחול הופך עם הצהוב לירוק, אחי. לא טוב. זהו, אנחנו לקראת סיום. רגע, דקה, אני לא מאמין, אחי. אוקיי, ציימי, עומד להיגמר הזמן. יש אותנו? אולדן. חברים, נגמר הזמן, לעצור. שמע, זה הכי מכוער שעשינו בחיים. אני בהלם שזה מה שיצא מאיתנו. טוב, הגיע הזמן לראות את היצירות שלכם. גבי וליאור, אתם הראשונים. ראשונים? האמת שיש לנו... אוקיי, חברים, כמו שאתם יודעים, אני וליאור ציירים דגולים. ואני בטוח שאתם תוכלו לראות מה היה הכוונה מאחורי הציור הזה תוך שניות. אז הנה, חברים, מה אתם חושבים שאנחנו עשינו? אימא'לה, מה זה? נראה שהכוונה רעה. קודם כל, זה שיש שם טקסטים צריכים להסביר מה זה תקלה. לא, זה לא טקסטים, זה החתימה, זה גבי וליאור, זה החתימה של שנינו. חיבוק. אני יכול לנסות להבין, זה נראה... יש פה ג'ונגל! ואריות, יש שם אריות. טוב, נו, אז מה זה? אתם לא מזהים מי זה? זה נראה כמו פוקימון, לא יודע. חבר'ה, דבר ראשון, אתם גרועים. נכון. כי אפשר לראות בפירוש שמדובר בסמל של קיסר. אני לא זיהיתי. שמע, אני קראתי את הטקסט ולא זיהיתי. מה שאנחנו קיבלנו לצייר זה, בן תקשיב טוב. כן. בן קיסר גדל בג'ונגל ומלמד אריות איך להתחבק. זה קרוב למה שאני רואה פה. איך זה לא מובן? אני לא מבין. יש עץ באמצע, איך הם מתחבקים? זה ג'ונגל! אבל הוא לא מחבק אותו. אחי, הוא מחזיק לו את היד, הם מתחתנים. תודה רבה, מחיאות כפיים. תודה רבה. חברים, ניצחנו. הזוג הבא, אביתר וקיסר. לא לראות. הופה. טוב, עכשיו הציור שלנו, אתם מוכנים? יכולים להפסיד? נו, בוא נראה. נו? יואו. עכשיו מה תגידו על זה? מעתיקים? וואלה, תשמעו, הלוגו מדויק מאוד. ראית את הדגים? את הדגי... תראו את הדגים. תראה את הדגים, איזה דגים אלה? דגי יוטיוב? מיליון. זה מתחיל בפ' ונגמר בלייפאדן. In the game שוחה עם דגי פליי בטן? וואו, חברים, אוקיי, אני אקריא. אינדה שוחה בבריכה מלאה בקרישי פלייבטון. ואמרנו שקרישים זה יותר מדי מסוכן, אז הפכנו את זה לדגים. דן, זה לך, בוא תיקח, זה מתנה. מה, זה בשבילי? כן. רגע, אנחנו רוצים לגלות לך משהו? אנחנו קנינו את הסבים במיליון. די, חבל שילדים פה באמת יאמינו לכם, יאללה. לא, לא באמת. טוב, תודה רבה לכם. תודה רבה לך, המורה. והזוג הבא, עידן ואילי. היידה, ממי! היידה. חברים, תנו כבוד לממי. תודה. הופה. אוקיי. ואני הייתי נותנת לעצמנו נקודות כי הצבע גוף יותר מדויק. בשונה מקיסר שנראה כמו אריה. פיראנה אוכלת רגל של מישהו. נו! של מי? של מי? שלי? של אביתר! אבל לא ככה שברתי את הרגל. לא, אז רגע, הפתק שלנו היה אביתר עוזרי שובר בטעות את הרגל במהלך טיול מיוחד. לא, אחי, קטעו לי את הרגל שם. זה באמת עבד? בים. זה באמת עבד. שימו לב לדיטלס, יש פה פיראנה ארסית ודגי נמו ברקע כדי שיבינו שזה ים. טוב, חברים, תודה רבה לכם. תודה רבה להם. תודה. זה ממש לא דומה לי. והזוג האחרון, שובל ואורי, קבלו אותם. עכשיו אתם תראו מה זה איכות, מה זה ציור מגיל 0. אבל כבר הראו את הציור שלנו. טאדאם! אחי, זה גבי בגיל גבוה. זה אמור להיות אני כאילו. אוקיי. אני חייב לציין, זה נראה כמו סכין גילוח. מה? הופה! גבי גבות מגלח את הגבות והוא עצוב כי... כי אני הופך להיות נווד אוויר כאילו? חבר'ה, אנחנו נשאל בקבוצת וואטסאפ איזה ציור היה הכי יפה לדעתכם, אז אתם מוזמנים להצטרף, יש פה ברקוד, ועשיתי פלאג, תצטרפו בחינם, תסרקו את זה מהטלפון. טוב חברים, זה היה שיעור מאוד יצירתי ומיוחד. כולכם מוכשרים. תודה. אבל יש רק מנצח אחד. והזוג המנצח הוא... אביתר. זה הגיוני. הציור שלנו בקלות מקום שני, כן? היינו קרובים. שנייה, המקום שלי זה גם בסדר. נכון, מקום שני, אנחנו בסדר. טוב, אפשר להבין. אפשר להבין, מאמין. אם הסרטון הזה מגיע ל-15,000 לייקים, הציור מגיע עם חתימה של לינדה. טוב חברים, היה צלצול. אתם מוזמנים לצאת להפסקה. תהנו. הפסקה, מגניב. יאללה בוא. וואלה, ליאור, הפסקה, מגניב. כמה זמן לא הייתי בהפסקה? מה עושים? מה יש לך, ליאור? ברור שכדורגל. האמת מגניב, אבל קצת מבאס. מי עומד בשער?
שלום תלמידים. שלום מורה. אני ליאור, וכדאי לכם היום להתחמם, כי היום אנחנו נגלה מי הספורטאי של בית ספר. כל זוג ישלח נציג להיבחן ולקבוע מי יזכה בנקודה. את מי אתם מעמידים? טוב, אז אביתר ייצג אותנו. סתם, יאללה. סולטיז? אנחנו בחרנו באורי, נראה לי. ממי? מאמי. כן? יאללה. אני? מה אתה אומר, גבי? אנחנו לא יודעים. יש לכל זוג החלפה אחת אם תרצו. אופקס. אופקס, אז בוא תתחיל אתה ומקסימום אנחנו נחליף. אני אחליף. יאללה. יאללה. טוב, אז אנחנו הנציגים? נראה ככה. טוב חברים, אנחנו עוברים מיד למבחן הראשון. יאללה. חברים, אתם מוכנים? אתם רצים הלוך חזור, מי שהגיע האחרון מודח. אוקיי. בהצלחה לכולם. היידה קיסר! 3, 4. יאללה קיסר! יאללה קיסר! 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 המודח הגיע האחרון, קיסר. אני לא מאמין, אתה בצוות לבד, אח שלי היקר. עם הקביים הייתי רץ יותר מהר. יאללה, חברים, מבחן הבא. טוב, האתגר הבא שלכם עליות מתח. אני רוצה לראות עלייה יפה עד הסוף. מי שיעלה הכי פחות, מודח. וואי, פשוט וקל, וואי, צריך להיות מדויק. פשוט אבל לא קל. מי ראשון? סולטיז. סולטיז. יאללה, שובל. שובל, בהצלחה. תודה, יאללה, תודה. אחי, ניתן. יאללה. 1, 2, 3, 4, 5, 9, וואו. לא מפסיד! 10. וואו. יפה מאוד, שובל. בהצלחה. אוקיי, מי השני? יאללה, קדימה, לעלות. וואו. תן. 1, איזה תנועה, אחי. 3, בואנה, זה מלאים. 9, 10, תאהב קצת. הוא עבר אותי. 11, וואי. ואחרון אולי? 14. איזה אחרון עושה לך? 15. אחי, הוא לא מפסיד. 16. ו-17. וואו. זה לא היה טוב בשבילנו. ליאור עשה 17, הוא עולה, זה אומר שאתה עשית 10, אם אני לא עוקף את זה, אני בחוץ. בהצלחה, אחי. אוקיי, 1, 2. זה לא טוב, הוא עושה את זה בקל. 3, 6. זה לא טוב. טוב. קדימה, תתעייף. 7, וואי. 8. זהו. הנה. הפסדת. לא מאמין לך. אח שלי, אתם יודעים מה זה אומר, אה? שאנחנו עלינו לשלב הבא. יש! ואתה גם בסדר. אני אחזור להתאמן, אני מבטיח. יאללה, בהצלחה בגמר, אתה עולה? רגע, גביש. לא. פעם אני רוצה. החלפה? אני רוצה... גבי ג'יי גביש. גבי נגד שובל? אין לו סיכוי. חבר'ה, בהצלחה בגמר, צריך לדעת גם להפסיד בכבוד. חבר'ה, שיהיה לכם בהצלחה, לא תמיד מנצחים, בכבוד. יאללה. הוא יצטרך את זה. ברוכים הבאים למבחן האחרון. חיובים. מי שנפסל, מודח. בהצלחה. וואו. אבן שוק על מי מתחיל? יאללה. שוק. רגע, זה אומר בעצם שכל פעם גבי זורק לסל, אם אתה קולע, שובל חייב לקלוע, אם לא הוא מפסיד. לצי. הוא מתחיל בשלושה. גביש! תקשיט אותה. אני רק אוכיח לך שמאותו מקום שזרקת אני הולך לקלוע. אוקיי. וואו! אני קצת מתקרב, בוא נתחיל בקל. אם אני מפספס... פדיחה. גביש פדיחה. אוי. גבי! לא נעים, אחי. לא נעים. גבי, יש לך את זה, אחי. לא טוב מקרוב. גבי! אוקיי. הוא במשחק, גבי. נלך טיפה יותר רחוק. במשחק. יאללה, תן. היי. יואו, כמעט. אם אתה קולע, זה אומר שיש לך יתרון ענק עכשיו. נכון. וואלה, זו זריקה לא קלה. נו. לא מאמין. טוב, יש לנו מנצח, גבי. כל הכבוד. שיעור הבא, ממי? שיעור הבא.
למה חזק אבל? תצאו משטח בית הספר מיד! חוצה! מהר החוצה! חוצה! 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 מהר! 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 צאו מכאן! אל תחזרו לפה יותר! דיר באלכם! אני לא רוצה לשמוע את הקול שלכם בכלל! אז כן, חברים, אני לא יודע אם אנחנו מוחאים כפיים, העיפו אותנו מהבית ספר, היידה! לא היינו תלמידים כאלה טובים, אני מקווה שאתם כן, היינו פעם, היום פחות, היה אמור להיות טקס הצטיינות, אבל כנראה שהוא לא יעבור היום, תודה שצפיתם, בהצלחה בשנת הלימודים, נכון? נכון? בהצלחה! כמובן מקווים שנהנתם מהחופש, מזכיר לכם פופ-אפ אינדה ממש עכשיו, זה כל הפרטים על המסך, צלמו ותגיעו להתחדש, אוהב אתכם המון, נתראה פעם הבאה ויאללה ביי! איפה גבי? גבי? סנדוויץ' טונה, הוא בשירותים. ביי!